אמרתם שאתם זריזים. אמרתם שאתם זריזים. הוא לא צוות לך את האור, נכון? וואי, בואו נספור להם. מ-10 עד 1, מוכנים? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, סטופ! אתם אלופים, ואתם באמת רצים מהר. תנו להם מחיאות כפיים! בואו אליי בנות, בואו אליי. איזה יופי אתן נראות. איזה יופי, ממש דוגמניות להטווי כביסה. ממש יפה. אוקיי, כל אחד מביא בבקשה את הקופסה שלו. להביא את הקופסה ואנחנו מתחילים לספור את העטבים ולראות איזה קבוצה הפעם ניצחה. כן, אפשר, אתה סובל, איזה קבוצה ניצחה הפעם. רגע, שים פה ליד הנציגה שלך. ובואו נספור, אנחנו מתחילים עם הצהובים. אתם סופרים איתי. מוכנים? מוכנים? איתן, בוא לידי. גבריאל, לך ליד הנציגה שלך. תספרו ביד... לא, אל תורידי, חמודה, אל תורידי. בוא תעמוד פה לידי. מוכנים? תספרו איתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 עטבים, 17 עטבים, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, סתובבי דוגמנית. אוקיי, יש לנו 24 עטבים, תנו לו מחיאות כפיים! תזכרו את המספר 24. תחזיק את זה בבקשה, איתן, בוא תעמוד פה לידי. ואם אתם עוברים את ה-24, אם אתם עוברים את ה-24, האדומים ניצחו. תספרו איתי, מוכנים? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, לא נכבד פה משהו? 21 עטבים, זאת אומרת שהצהובים שוב